חברים, אתם נכנסים לטיקטוק שלי, מר W, לוחצים על הקישור ביוטיוב, בדיוק 2 שניות, לוחצים וזה מוביל אתכם לפה. עכשיו מה שאתם עושים, להירשם לערוץ, לעשות הכל. יש לי כבר כאן סרטון, מי שעושה לו לייק ושם לי עוקב וב50 עוקבים יהיה לי זה. אני עושה לייבים, אפילו חלוקות זה, כי בטיקטוק אני לא יכול לעשות לייבים, לא יודע למה, אבל יש לי 2 ערוצים בטיקטוק אני אוכל. יאללה, אני מאמין בכם. עכשיו אני אראה לכם ואני אעשה סוג. עכשיו אתם תראו את המשחק, אני אעשה לכם פה. עכשיו אני אעשה משחק ויאללה. טוב, ועשיתי את הקאט הזה, מי שמכיר את זה. עכשיו נשחק, יאללה. בוא נביא את השלט. ככה. וואפ. והבאתי את זה. ובוא נתחיל בסרטון. אוקיי, רגע. אני יודע שאמרתי לכם. עכשיו אתם תשמעו אותי יותר חזק. אוקיי. בוא נעשה משחק רגיל. צ'ילה. עכשיו עד שלא מביאים ווין אני לא גומר את הסרטון. הסרטון הבא אני אפילו אעשה עם הדו שלי, ואפילו זה יעשה עם חברים שלי ויותר, ואפילו איתכם אם נגיע למטרה של 50 עוקבים פה ו2000 בטיקטוק. אז בינתיים בוא נשים את הסקין הזה. ככה בא לי כי הוא זה. אני אוהב את הסקין הזה ואחלה סקין. סך הכל סקין טוב ואני אוהב אותו. תגידו לי, אני עוד מעט אעשה לכם סוג של דבר כזה שאתם תשמעו רמקולים, כי עכשיו לא קניתי רמקולים, בעוד שבוע כזה אני אקנה רמקולים וחודש מקסימום, ובינתיים אתם לא תשמעו, רק בעוד כמה ימים ואתם תשמעו ואני אעשה סרטונים וככה כאילו נעביר את הזה. אם אתם שומעים את השלט אז כאילו זה לא משנה לכם, נכון? one shot, סתם אי אפשר להרוג אותו. אחר דבר. מה זה אחר הזה? טק טק טק. כך. הופה. הופה הופה הופה. הופה. היי נו, עמד לי על המדרגה, שמתם לב איזה ילדים כאלה. עכשיו עד שלא מביאים ווין לא גומרים את הסרטון. יודעים מה? אני עושה אתגר להרים רק לוט. אני חייב להיות רק עם עורק את הבוס, ואז אני חייב להיות רק עם הנשק של הבוס. אסור להיות בשום נשק אחר. זה האתגר של היום. זהו, היום לא יהיו סרטונים כל יומי רביעי וראשון יעלה סרטון שלי. איזה מטומטם, אני נפלתי על הבוס. בונה, אני לא כוון בשיט, אני צריך למות אפילו. אני לא יודע לכוון, אני לא יודע לשחק. מה זה אחר הזה? זה לי סנייפר על ההתחלה. די. אוקיי, קיבל את הבוט, זה לא עוזר לי. עכשיו בוא נרוג את הבוס. אין לי אם מישהו יכול לעזור לי באיים. טוב, אני צריך לברוח, אני בלי חיים, בלי כלום, אין לי נשקים, בטעות נחתתי עליו. לא, מצב ממש לא טוב. אוי, בטעות הדרפתי. לא, זה פשוט היה כאן, לא שהדרפתי את זה, איפה אני יודע. איזה בן אדם פה נפל מפול דמג' גמור במוח היה. מאיפה עכשיו הוא יורה עליי? הסנייפר
שמעו, זה אומנם בוט. גם לא משחק עכשיו הכי טוב שלי. איזה נוסקופ. שחיים הטובים. איה. פאקינג בוס הורג אותי. אני אשים את קיט. אני 2 HP. אסור לי למות. לא. לא מאמין, אני נדפק על הבוס החרא הזה. מה הוא שם שוקוי? מה זה הבוס הזה? מה? אני לא יודע. אני לא יודע. יו כבר, אני לא אוהב את הבוס הזה, אני לא נחד פה. אחד בערך כאן אולי, יו כאן או שהוא כאן, לא יודע. אני לא טוב פשוט עכשיו, אני לא התחממתי, שתבינו. אם הייתי מתחמם, אז כאילו, הייתי מבין. 50 מנוי, יהיה לכם לייבים, אני ממליץ לכם. אתם רוצים לייבים, אתם רוצים תוכן יותר טוב, אני אשקיע בתוכן, אני אשקיע ואני אקליע מקסימום אייפונים ועשה הגרלה ויקנה דברים ועשה הגרלה. רק בשבילכם, צ'אט, אני עושה הגרלה על 10 סטאקים טראפים, אם אתם עדיין לא שמעתם עליהם. 10 סטאקים טראפים עשיתי בטיקטוק, אם אנחנו מגיעים ל1000 עוקבים והגענו, ו50 עוקבים, לא, ו100 עוקבים ביוטיוב, ואז אני מתחיל את ההגרלה, וצריכים לכתוב W בסרטון שאני אגיד את ההגרלה, אני אגיד הגרלה. כל מי שכותב W ומעלה, ואז כאילו כתבתם W, נכנסתם, עשיתם, אתם צריכים להירשם לערוץ ביוטיוב, לערוץ בזה, לשתי ערוצים, לערוץ בטיקטוק ובערוץ הזה, ואתם צריכים גם לעשות לייק לסרטון שאני אעלה כאילו של ההגרלה. עשיתם לייק, אתם בפנים, ולכתוב W, לי קוראים בזה מר W, ככה קוראים לי בטיקטוק. איפה אמרתי אני נחת? כאן זה מקום רגוע. אני צריך שוטגן כי אני באתגר. איפה פיטר? אני לא זוכר. פיטר שמה, אני אלך אליו. פיטר גריפי, כמו שאומרים. על פיטר לא מוותרים. אני גם אקנה כיסא גיימינג, אפילו שיש לי כיסא, אבל אין לי מעמד עדיין, אז אני מעיף את הכיסא ויושב על הכיסא מאחורה. יש לי מעמד כזה, לא, אני לא אגיע לפיטר גריפי, אבל אני אגיע לכאן, שגם כאן יש בוס. זה לא נורא. אני גם תקשיבו, אני אוזניות צד אחד, וכאילו שומע את הבית שלי מצד שני, כאילו, אני מדבר חלש, כאילו, הוא חזק חלש כזה, כי סגרתי את הדלת, כי אני לא רוצה שהם יפריעו לי. שוטגן. שומע בן אדם. איפה הוא? הוא מפריע לי. יש כאן בן אדם. טה. בוא נפנק את עצמי. ידעתי, איזה חופר הוא, איזה SMG היה לו. אבל אני הבטחתי. אני לא מסיים את הסרטון עד שיהיה לי כאן ווין. ככה זה. עד שאין ווין, אין סיום לסרטון הזה. מגיע לו. חווה SMG, זה לא אכפת לי. רק שהבן אדם הזה ימות. זהו. מי שמפריע לי, הוא לא יסתיים אותו. תאמינו לי. סליחה שהזזתי את המצלמה. אסור להפריע לאיידן. אני אראה לכם ביוטיוב שנגיע בואו נעשה מטרה. 500 עוקבים ביוטיוב. עושה זיהוי פנים. אני מראה לכם את הפנים שלי. אין. 500. גם אומר לכם תגיד שלי, אומר לכם הכל.
אתן לכם את הפרטים שלי, הכל. כאילו, לא ברמה של הדירה והכל, זה חס ושלום. אל תבואו לי בחלום. חס ושלום, אל תבואו לי בחלום. בואו ניתן ככה, ניתן ככה, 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 ככה. יאללה, נצטרך רציני. שלום שלום ותגיד להתראות. יאללה, שלי, שלי, שלי. תבואו, אני רוצה עכשיו, מי שצופה עד הסוף, ואתם שומעים את המילה שנאמר בסוף, אני ממליץ לכם. כי אם אתם לא צופים עד הסוף, ולא להעביר ככה 10 שניות לזה, לא רק אתם כאילו צופים, כאן זה פיטר, מאיפה אני זוכר איפה זה פיטר? כאן פיטר. אני אנסה להגיע אליו. פיטר, אני רוצה ללכת אליו כי אני עדיין באתגר. צריך להרוג את הבוס ולקחת רק את השוטגן ואילים מותר. חוץ מזה כלום. רק זה. ואם אני הורג אותו, מוציא את כל העלות שלי, לוקח את הנשק, את המדליה, וזהו. רק נשקים של בוסים. הרגתי בן אדם מהנשק של השוטגן של פיטר. יש לו, הוא היה עם בוס מטבע וזה, אני יכול לקחת רק את השוטגן שלו. ואת הכדורים והכל כן, אבל את הנשקים לא. אם היה לו סקארה לג'נדרי, לא יכול. אפילו אם יש לי סקארה מפיק, זה לא משנה, וסיכויים שיהיה לי גם את הסקארה מפיק. העלות שאני אוהב מהבוסים זה הסקארה מפיק, השוטגן של פיטר, ו-SMG של הזאתי. זה עלות, ואתה מקבל 2 סלארפים, 4 סלארפים, כאילו 4, 2 האלה שעושים 5 שילד שהיה לי השיק הזה, 2 כאלה ענק, כאילו כל זה שלי. שיהיה לי מביא ווין קל. אם אני נולד עם עלות הזה, אין, המשחק מת. אני דואג לזה שאני מביא כאן ויקטורי רויאל. הם יחביאו ממני את החדר הזה, חשבו שאני לא יודע איפה התיבה. מה? רגע, למה זה נפתח ככה? יואו, שכחתי שאין לי מיניות, אני צריך להשיג מיניות. טק, טק, טק. אוקיי. הכדורים האלה הם גם עוזרים לי למשך המשחק. השוטגן הכי עוזר לי. כדור בשוגן, לוקח כאן טיפה עלות, הולך לבוס, הורג אותו, אני צריך הילים, ואז אני כאילו מתחיל. רק ווין. יש לי כאן, אם זה אני אסתדר, מה אתם אומרים? בוא נעשה ככה, אני צריך לעמוד על הקצה הזה, מי שמכיר את השיטה הזאת. מי מכיר אותה? אתם עומדים על הקצה כאן עם הגבוה ועושים טק, הופה. אני מאמין שכולכם הייתם בזמן הזה. אי אפשר לחצוב את החר הזה? עזבו. בואו נעשה ככה, נשים 2 כאלה ונלך לבוס. אני חושב שעכשיו אני יכול ללכת, ולא רק ללכת, גם להרוג אותו. הנה כאן פיטר, אתם רואים את זה? נכנס מהדרך הראשית, הוא בא לי מאחורה, אתם רואים? הוא בא מכאן. עכשיו הוא ימלא, הוא יעשה את הריקוד המפורסם שלו. איי! פיטר! יש צ'יטר! מה? אבל מה? מי זה היה? זה היה בוט? אני מתאבד. מה? איך בוט? יואו, אני לא יכול לסיים את הסרטון הזה עכשיו, אה? מה שקרה? יודעים מה? עזבו אתכם, עשיתי 3 ניסיונות על הפיטר הזה, עכשיו אני לוקח לוט רגיל, מביא ווין, עשיתי אתגר ווין, לא אתגר כאילו שעה ואז ווין. לא. מה אני רואה? איזה מצקמפר, בטח הלך לעשות קקי או פיפי. סקאמר מסריח. אם אתם רוצים לראות את החדר שלי, אני יכול להראות לכם. תלוי כמה 1000 לייקים, אז מגלה לכם הכל על החיים שלי. הכל.
לא 1,000 לייקים, 1,000 עוקבים, כן. רק 1,000 עוקבים אני מבקש, חוץ מזה זהו. 50 עוקבים אני עושה לייבים. אם אתם תנסו דוגמה לפתוח ערוץ יוטיוב, יהיה לכם טיפה קשה לפתוח. לי יש גם טיק טוק וגם יוטיוב. אינסטגרם אני עדיין לא. אני אפתח אולי בימים הקרובים. אני אעשה גם קישור בטיק טוק לאינסטגרם וכל זה. ואני רוצה להגיע לסרטון הזה. כבר אני חושב אנחנו לא מגזים, אני ממש לא מגזים. יותר מ-15 דקות בסרטון. אני לא מגזים. זה יהיה סרטון ארוך, לא במשך של שעה, אבל אני אעשה לכם גם פיקלנד פעם בי אם תרצו, אעשה לכם ארפי, יש לי שרד דיסקורד, מי שרוצה מוזמן להיכנס לדיסקורד. תקשיבו, אני כל הזמן, שנים, אני מחפש, יש כאן איזה חור, נכון? חור כזה, אני לא מוצא אותו, לא משנה לאן אני הולך. אני רוצה למצוא אותו בשביל הסרטון. אין, פשוט אני לא יכול. טוב, אז עכשיו אני פשוט אסיים את זה, יביא ווין, וזהו. סך הכל אם אין ווין, אני לא מפסיק את הסרטון, כאילו זה לא יכול להיות ככה. לא יכול להיגמר ככה, זה באסה. אז קיצור, רציתי להגיד לכם משהו. קודם כל מי שכאן, לכתוב בצ'אט מזל טוב. לאמא שלי היה אתמול יום הולדת, והלכנו למסעדה והזמנתי מקרוני שמנת, הכי טעים בארץ, מי שמסכים איתי שיעשה לייק, ונשמר לבית, ואז כאילו אכלתי וזה. טוב, אז קיצור, אכלתי הכל ונשאר לבית. לא ציפיתי, ואז שלחתי לחברים שלי בוואטסאפ, גריתי אותם כאלה. ואומרים לי, מה יש לך? שמית, ידובון? לא הבנתי, אבל בסופו של דבר, לא הבנתי, איפה אני עושה בוסט? למה זה עושה? נשבע, הוא מנסה לעשות לי נונסקופ, מילה. איזה גנוב. אופה, מה שרציתי, מיניז. יורו, זה כבד, זה לא כבד. תגידו לי, איזה נשק אתם הכי אוהבים בעונה? חייב לדעת. חייב. אני שומע. לא, כאילו, אני בלי אוזניות, אני גם לא שומע בשביל הסרט. שם לי חצי אוזניות, חצי זה, אתם בטח מכירים את זה. בוא נעשה ככה. בוא נעשה ככה. תקשיבו דקה. אני עושה ככה, אני עושה משהו. דקה. וחזק. עכשיו כאילו, בואו. אני צריך להביא ווין, זה התפקיד שלי, כאילו עשיתי נגע. אני לא משהו טוב. להתאמן, ויש לי גם מקלט ועכבר, ואני כאילו משחק במקלט ועכבר ודברים כאלה, וכאילו אני משחק במקלט ועכבר, היה נינטנדו, מכרתי אותו. קניתי טאבלט לבלוגים וזה, וכאילו, הטאבלט לא עזר לי, יש לו מצלמה בשל. המצלמה הכי גרועה בארץ, נשבע לכם, אני אצלם לכם את המצלמה לבלוגים ואני אראה לכם אותה. מצלמה, מה זה גרועה? כאילו ברמה שאני לא יכול לצלם כלום. אפילו ברקוד אפשר לסרוק, מרוב שהיא מטושטשת וגרועה. אז מה עשיתי? זרקתי את הטאבלט לפח, סתם לא, אני מנסה למכור אותו באיזה 2,000 ש"ח. כאילו לא 2,000 ש"ח, אני קניתי את זה ב-1,000 משהו. אני מכור את זה גם ב-1,000, זה עד ראשונה, קניתי את זה לא לפני הרבה זמן. יש לי אפילו את הקופסה, אני אראה לכם בסוף הסרטון, אני אביא ווין, אני אראה לכם אולי. שומע רכב. אך! איזה בן 1,000. יואו, לי כוח כבר, אין לי כוח.
יואו, זה משחק. אני לא אצליח לעשות ווין, אני לא אצליח. פעם באו אולי, זה היה תפקיד שלי, איך אני לא מצליח אתגרים. אבל סרטון הבא, אם אני לא עושה ביום ראשון, כאילו, אם אני לא עושה ווין, אני מת, אני קפוט. יאללה, ביי צ'אט, בואו ניפרד יפה, גוד וייב.